עמותת באר סובע כאן בבאר שבע שוב בסכנת סגירה. כדי שיוכלו להמשיך ולחלק במסעדת הנזקקים של העמותה 200 ארוחות חמות בכל יום לאלה שאין להם, יערך ביום שלישי ערב התרמה באוניברסיטת בן גוריון. כתבנו איציק זוארץ פגש השבוע את המתנדבים בעמותה. שלום גברת, מה נשמע? יש דגים. יש דגים, זה משהו ממש טוב. עוזי תורן מתנדב במסעדת הנזקקים באר סובע כבר 7 שנים. בכל בוקר הוא מגיע לכאן ומגיש את האוכל לאלה שאין להם. זה מקום שמגיעים אנשים בתמורת 3 שקלים, אוכלים את הארוחה, אבל זה גם לא סוד שמי שיש לו 1.70 שקל, 40 אגורות או אין לו גרוש בכיס, גם יכול לבוא ויקבל אותה מנה. למקום הזה מגיעים אנשים לאכול אוכל חם, לפעמים הארוחה היחידה שלהם ביום. פה אתה תראה אנשים שבקושי יודעים לכתוב את השם שלהם, וגם אנשים שיש להם תואר שני או שלישי באוניברסיטה. פה אין רצפט, זה סתם לראות את הגלגל של החיים, שאתה יודע איפה אתה נמצא היום, אבל בכלל אתה לא יודע מה מצפה לך בעתיד. עוזי מכיר את המצוקה של האנשים האלה מקרוב מאוד. לפני כמה שנים הוא היה בצד השני של הצלחת. אני הייתי אחד מהלקוחות. אחרי שהתגרשתי לפני 8 שנים, לא היה לי כסף והייתי במצב מאוד קשה, ואני הייתי אחד מהם שהגיע לפה עם היד לקבל את הצלחת אוכל. וכמו שלא היה לי כסף, במשך חודש קיבלתי אותו חינם. אחרי חודש כנזקק בבאר סובע, הצליח עוזי לעבור לצד השני. מצאתי למסלי הרב והטוב 2 מקומות, כמו באר סובע וכמו כוח לתת, שמאשרים לאנשים ולבן אדם פשוט כמוני לתת ולתרום לאנשים אחרים. עם כל הטוב יש גם רע. מסעדת הנזקקים הזאת מתקיימת מתרומות בלבד. הקופה כבר מתרוקנת ובעמותה אין ברירה אלא לקיים ערב התרמה, כדי להמשיך ולאפשר גם לאחרים את הדבר הכל כך מובן מאליו, ארוחה חמה. רציתי להגיד לכם שביום שלישי יש יום התרמה לבאר סובע באוניברסיטת בן גוריון. המקום השני שעוזי מתנדב בו כוח לתת בו חילקו ציוד לנזקקים, נסגר בשבוע שעבר אחרי שנים ארוכות של פעילות. עכשיו חוששים כאן לגורל דומה. אם לא יהיו תורמים מספיק פה, המקום ייסגר, ומקום כזה שנותן לכל בן אדם שסקוק באמת לאוכל לא יהיה, אז זה יהיה נורא, כי אין מסגרת אחרת בבאר שבע שייתן את זה. ביום שלישי תגיע ההזדמנות להציל את המקום הזה שמציל רבים, ולעוזי נתן חיים חדשים. זה דבר שאף מזכורת לא נותן. זה הרגשה שאתה יכול מעצמך לתת, לתת לאנשים אחרים.